מסכת מנחות, דף י"ז. אנחנו מתחילים בעזרת השם מהמילה האחרונה, ט"ז עמוד ב', שורה האחרונה. אמרי חריפה דפומבדיתא, הכתרה מפגלת הכתרה. למעשה ראינו נידון בזה, כן? האם מתיר מפגל מתיר? זה אומר, יש במנחה שתי מתירים, יש את הקומץ ויש את הלבונה. הכתרת שניהם מתירה את השיריים לאכילה. עכשיו, מה זה בעיקרון קומץ בפיגול? הוא קומץ על מנת להקטיר את השיריים, לאכול את השיריים חוץ לזמנם, או על מנת להקטיר את הקומץ חוץ לזמנו. אז זה פיגול. אם הוא חשב על אחד משניהם בהקטרה, שיש פה שתיים, יש את הלבונה ואת הקומץ, אז נכנסים לשאלה, למחלוקת רבי מאיר וחכמים, האם מפגלים בחצי מתיר או לא. אז באו חריפה דפומבדיתא ואמרו, שאם הוא מקטיר את הקומץ וחושב על הלבונה, הוא מקטיר את הקומץ על מנת להקטיר את הלבונה חוץ לזמנה, אז פה כולם מסכימים שיהיה פיגול. ואפילו לרבנן אמרי אין מפגלים בחצי מתיר. כל זה שלא מפגלים בחצי מתיר, נמילי אחד חישב בשיריים ולבונה במילתא כלימה. כל זה דווקא כשהוא מקטיר את הקומץ וחושב לאכול את השיריים חוץ לזמנו. אבל פה הוא מקטיר את הקומץ וחושב על הלבונה. אז המחשבה שלו מכסה את שתי המקטירים, את שתי המתירים. גם רבנן מסכימים במקרה כזה שיש פיגול, זה לא נקרא חצי מתיר. אבל אחד חישב לה בלבונה, כמה חישב בכולי מתיר דמי. כך חידשו החריפה דפומבדיתא. אומר רובה, אפנן מתענינא, גם ראיה לזה. זה הכלל, כל הקומץ ונותן בכלי, והמוליך והמקטיר, לכל דבר שדרכו לאכול, ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ למקומו פסול אין בו כרת, חוץ לזמנו, פגול וחייבים עליו כרת. פיגול וחייבים עליו כרת. מה כתוב פה? יש 4 עבודות. קמיצה, מתן כלי, הולכה והקטרה. כמו שבקמיצה, אם הוא חשב לאכול את השיריים חוץ לזמנו, זה פיגול. אם הוא חשב על אכילה, זה פיגול. אם הוא חשב גם על הקטרה חוץ לזמנו, זה גם כן פיגול. אז יש 2 אפשרויות בקמיצה, או על אכילה או על הקטרה. אותו דבר לגבי הקטרה. 2 האפשרויות קיימות. מה אליו הקטרה דומיה? דענך, מה נח? בין לאכול בין להקטיר. אף הקטרה בין לאכול בין להקטיר. אז גם בהקטרה 2 אפשרויות יהיה פה. או לאכול את השירים חוץ לזמנה, או להקטיר. מה להקטיר? עכשיו באמצע להקטיר את השני. להקטיר את הלבונה חוץ לזמנה. הנה ראיה שכשהוא מקטיר את הקומץ במחשבה להקטיר את הלבונה חוץ לזמנה, זה פיגול. מה לא? הנח בין לאכול בין להקטיר, הקטרה לאכול הין להקטיר לא. זאת אומרת, זה לא ראיה. יכול להיות שבהקטרה, בכל העבודות, יש רק 2 אפשרויות, אבל בהקטרה לא יהיה. וזה לא מוכח. יתיב רב מנשה בר גדא כמיד אביי ויתיב וכאמר, משמד רב חיזה. אין הקטרה מפגלת הקטרה. אין מתיר מפגל מתיר. בשונה מחריפה דפומבדיתא. ואפילו לרבי מאיר דאמר מפגלים בחצי מתיר, אני מילה אחד דחישב בהו בשיריים, דקומץ מתיר דידום. אז פה כתוב בדיוק הפוך, מהקצה השני, כן? פה הוא אומר שאם הוא מקטיר בכוונה להקטיר את הלבונה חוץ לזמנה, זה לא פיגול, גם לפי רבי מאיר. רבי מאיר אומר שמפגלים בחצי מתיר. מתי רבי מאיר אמר את זה אבל? כשהוא מתעסק עם הקומץ, והוא חשב לאכול את השירים חוץ לזמנו. שהקומץ זה המתיר של השיריים. אז פה יש פיגול. אבל פה, הקטרת הקומץ לא מתירה את הקטרת הלבונה. הם לא קשורים אחד לשני, אתה יכול להקטיר קודם כל את הלבונה גם. אבל אחד הקומץ לאו מתיר את הלבונה, הוא לא מצא מפגל בי. אז לפי השני הלשונות, לפי כולם לא יהיה פיגול, גם לפי רבי מאיר. אמר לה אביי, אני מרי משמי דרב, ענני אדוני, משמי דרב אמרת את זה? אמר לי, נכון. רב אמר את זה. התמר נמי, אמר רב חיזה אמר רב, אין הקטרה מפגלת הקטרה. אמר רב יקר ברידי,
משמד אביי, אפנה נמי תנינה, שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר, הוא פיגול, חברו כשר. לאכול מחברו למחר, שניהם כשרים. מה הייתה אמה? לה משום נקבן, דלאו מתיר דידי הוא, לא מצא מפגל בי. אז מה כתוב פה? שאם הוא עשה כבש, הרי יש שני כבשים שמתירים את שתי הלחם, יש פה שתי מתירים. הוא עשה את האחד, על מנת לאכול את השני, חוץ לזמנו. הדין הוא כשר, אין בזה פיגול. מה אליו משום נקבן דלאו מתיר דידי הוא, לא מצא מפגל בי? אז לכאורה, הפשט הוא יוד וכבש אחד לא מתיר את הכבש השני להיקרב, לא קשורים אחד לשני, אז לכן אין פיגול. זה היה לרב, זאת אומרת לא, הטעם הוא דלא יגבה באחד מנה, אבל אחד יגבה באחד מנה, כי אחד דמו, בתגמר יש לחלק. נכון ששם אין פיגול, למה? כי הם לא קשורים שתי הכבשים, אבל פה זה כן קשור. הלבונה והקומץ הם קשורים, כי הם היו באותו כלי, ובאותו כלי שרת ביחד, אז אולי זה נהיה יחידה אחת, אז כן הוא אולי תוכל לפגל מאחד לשני, אין לך ראיה. אמר רב אמנונה, המילתא יבלה לי, דבר זה תימאני ולימדני, אומר רש"י רבי חנינה, ותקילה לי ושקול לי, אינו זה חביב עליי ככולי תלמודי. צריך לדעת בדיוק למה, כן? אבל הוא אמר, מה שתכף נראה, זה חביב עליו כמו כל התלמוד כולו. מה היה חביב? מה השמועה? הקטיר קומץ להקטיר לבונה למחר, ועל מנת להקטיר שיראים למחר. הוא חשב שתי מחשבות. התעסק בקומץ, והוא חשב גם על השיריים וגם על הלבונה, חוץ לזמנו, פיגול. כך הוא אמר. אז הגמרא, מהי כמשמען, מה הוא בא לחדש? היא הקטרת מפגלת הקטרה כמשמען. אם הוא בא לחדש שהקטרת קומץ מפגלת את הקטרת הלבונה, אז תגיד לי, מה הקטיר קומץ להקטיר לבונה? לא צריך להזכיר שחשב לאכול גם את השירים חוץ למחר. ואם מפגלים בחצי מתיר כמה שמלן, ואם הוא בא לומר שכן יש פיגול בחצי מתיר, אז אם ככה, לימה הקטיר קומץ לאכול שיריים למחר, הוא לא צריך לומר שהוא חשב גם להקטיר את הלבונה למחר. והתהוויו כמה שמלן, ואם הוא רוצה להשמיע לנו את שתיהם, שתי הדינים האלה, שמפגלים בחצי מתיר, והקטרה מפגלת הקטרה, אז אם ככה היה צריך לומר, לימה הקטיר קומץ להקטיר לבונה ולאכול שיריים למחר. שהלשון הזו ולאכול משמע שמדובר או כך, או כך, אבל לשון לאכול משמע שחשב את שתי המחשבות. אומרת הגמרא, אמר רבא בר אבא, מדובר באמת שחשב את שתי המחשבות, גם על השיריים וגם על הקטרת הלבונה, חוץ לזמנם. ולעולם כסבר אין הקטרה מפגלת הקטרה, ואין מפגלים בחצי מתיר. אז למה פה יש פיגול? ושענה אחד דפשטה למחשבה בכולה מנחה. לא מפגלים בחצי מתיר, צריך לחשוב על שתיהם. וגם הקטרה לא מפגלת הקטרה, אבל פה, יוד והוא חשב על הכל, אז יש מחשבת פיגול בכל המנחה, אז לכן זה פיגול. עכשיו גם על הלבונה, גם על השיריים, אז יש פיגול, זה מה שהוא חידש. אומרת הגמרא, תנא קמי דרב יצחק בר אבא, הקטיר קומץ לאכול שיריים, לדברי הכל פיגול. לכאורה זה לא דברי הכל, כן? זה מחלוקת רבי מאיר וחכמים, הם מפגלים בחצי מתיר. אומרת הגמרא, אז יש פה טעות, למה הוא אמר לדברי הכל פיגול? והרב מפלג פליגה, אלא אימה לדברי הכל פסול. צריך לומר, לדברי הכל לא פיגול, אלא פסול. אומרת הגמרא, בסדר, בין כה אתה צריך לתקן, אז אולי תתקן אחרת, ולמה הרי זה פיגול ורבי מאירי? תשאיר את הפיגול, תגיד שזה רק שיטה אחת. אז הגמרא, זה לא מסתבר, למה? כי היו לומדים את זה הכל בעל פה, כן? אז כנראה היה פה טעות בשינון. אז איפה יותר מסתבר שהייתה הטעות? תנא דברי הכל התנועה, פיגול ופסול מחלף לי. יותר מסתבר לומר שדברי הכל הוא כן שמע, פיגול ופסול זה יתחלף לו.
אבל הרי זה בדברי הכל לא מחלף לה. כי לבוא ולומר שהוא התבלבל בין דברי הכל והרי זו, זה לא מסתבר כבר. אז מה יצא לנו מפה? יצא לנו, האם הכתרה מפגלת הכתרה? מחלוקת. יש מן אמר שגם לפי רבנן זה מפגל, יש מן אמר שגם לפי רבי מאיר זה לא מפגל. כן, מהקצה לקצה. ואם הוא חשב גם על לבונה וגם על שיריים, זה הגמרא אמרה פיגול. אדרן הלך הקומץ את המנחה בלי נדר, אדרן הלך הקומץ את המנחה בלי נדר, אדרן הלך הקומץ את המנחה בלי נדר. פרק שלישי, כבר עברו 16 ימים. מסכת קשה, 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 תכלס, גם זה עובר, גם זה עובר מהר. הקומץ את המנחה, לאכול דבר שאין דרכו לאכול, ולהקטיר דבר שאין דרכו להקטיר, כשר ורבי אליעזר פוסל. בפיגול צריך לחשוב באחד מארבע עבודות, מחשבה לאכול חוץ לזמנו או להקטיר חוץ לזמנו. אבל את מה לאכול? לאכול דבר שאוכלים. למשל, הוא חשב לאכול את השיריים חוץ לזמנו, חשב להקטיר את הקומץ חוץ לזמנו. אבל אם הוא חשב לאכול את הקומץ חוץ לזמנו, זה לא דבר שאוכלים. אם הוא חשב להקטיר את השיריים, זה לא דבר שמקטירים. במקרה כזה כשר, אבל רבי אליעזר כן פוסל. רבי אליעזר מחשבים מאכילת אדם לאכילת מזבח, מה שנקרא. דין שני, לאכול דבר שדרכו לאכול, ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, אבל פחות מכזית, כשר. דין שלישי, לאכול כחצי זית ולהקטיר כחצי זית, זה כשר, שאין אכילה והקטרה מצטרפים. החידוש אומר רש"י, הרי כבר ראינו את זה בדף י"ב עמוד ב', אז מה באו ואמרו את זה עוד פעם? החידוש הוא גם לפי רבי אליעזר. לפי רבי אליעזר שפסל במחשבה שלא כדרכו. דגזר עטו כדרכו, הוא פסל מדרבנן, אכל לא גזר פחות מכזית, עטו כזית. פה אין גזרה, זה החידוש. אומרת הגמרא, אמר רבי עשיה אמר רבי יוחנן, מה הייתה אמרה דרבי אליעזר? מאיפה רבי אליעזר? מה המקור שלו שמחשבה על האכילה שאינה כדרכה פסול? אמר קרא, כתוב בפסוק, ואם האכול יאכל מבשר זבח שלמיו ביום השלישי לא ירצה, מקריבתו לא יחשב לו, פיגול יהיה. וחכמים דרשו, בזבחים ראינו, דף כ"ט, שאם חשב בשעת הקרבה לאכול ביום השלישי, אז הוא פיגל. אבל יש כפל לשון, האכול יאכל. מה הכוונה? בשתי אכילות הכתוב מדבר, אחת אכילת אדם ואחת אכילת מזבח. היינו אכילת האדם שאוכל מבשר הזבח, ואכילת המזבח שמקטירים על גביו את האימורים. ולמה הוזכרה גם אכילת מזבח בדין פיגול? לומר לך, כשם שמחשבים באכילת אדם, כמו שיש מחשבה שפוסלת בבשר הזבח הראוי לאכילת אדם, כך מחשבים באכילת מזבח. אותו דבר, אם הוא חשב מחשבה באימורים הראויים לאכילת מזבח, זה גם כן פוסל. ועוד לימוד, כשם שמחשבים מאכילת אדם לאכילת אדם, כמו שמחשבה פוסלת שחשב על דבר ראוי לאכילת אדם, שאוכלו חוץ לזמנו, ומאכילת מזבח לאכילת מזבח, כך שחשב על דבר ראוי למזבח להקטירו חוץ לזמנו, זה פסול. כך מחשבים מאכילת אדם למזבח, ומאכילת מזבח לאדם, גם אתה יכול לערבב. אם הוא חשב להקטיר את הבשר, שזה דבר שאוכלים, או הוא חשב לאכול את האימורים, שזה דבר שמקטירים, גם כן פיגול. מה הייתה אמרה? איך למדו? ודאפקינו רחמנא להקטרה בלשון אכילה. מתוך שישבה כתוב הקטרה לאכילת אדם, והוציא את זה בלשון אכילה, שמה שדינם שווה, מחשבים מזו לזו. זה הפשט ברבי אליעזר. נו, אז רבנן מה יגידו? רבנן אומרים שזה לא ככה. רבנן אומרים שצריך דווקא לחשוב על דבר שהדרך לאכול, על דבר שדרכו להתיר.
מה יגידו לפסוק ברבנן? הפקינו רחמנה בלשון אכילה, מה יענו על זה? אומרת הגמרא, שורה ראשונה בעמוד ב', אומרת הגמרא, מה רבנן יעשו? דלא שנה כי מחשב לשון אכילה למזבח, ולא שנה כי מחשב לשון הקטרה למזבח. דהיינו, אם הוא אמר, אם הוא חשב להכיל את המזבח חוץ לזמנו, או להקטיר את המזבח חוץ לזמנו, בשניהם זה פיגול. זה מה שהם לומדים, גם לשון אכילה תופס במזבח. הנה מי? עוד דבר? מה אכילה בכזית? אף הקטרה גם כן בכזית. ולעולם, אכילה דאוכה משמע, דווקא אכילה שדרכו לאכול. ורבי אליעזר, למה הוא לא דרש כמו חכמים? רבי אליעזר, אם כן, לכתוב רחמנה, אם מאכול יאכל, הנה מי אם יאכל, למה שינו את הלשון? מה יאכול יאכל? מה זה השינוי לשון פה? שהמטמינה תרתי, לומד שתי הדברים, במחשבת הקטרה בכזית, ומחשבים מאכילה לאכילה, כך אומר רש"י. אומרת הגמרא, אמר לרבי זיירא לרב אסי, איתמד רבי אליעזר משום האחי הוא, אם הוא לומד באמת שאפשר מחשבים מאכילה לאכילה, אז אם ככה זה פיגול, אז למה הוא אמר רק פסול? צריך שיהיה פיגול ויחיוב כרת. זאת אומרת, כרת נמי לחייב, וחיתי מאחי נמי, ואתו דאמרת משמד רבי יוחנן, מודה רבי אליעזר שאין לנו שכרת. אז איך מסדרים את זה? אמר לי תנאי, מחלוקת תנאים, האם לפי רבי אליעזר יש כרת או לא באמת? אמר לי תנאי אליבד רבי אליעזר, עיקר למאן דאמר שפסולה דאורייתא, ואז יש כרת, ועיקר למאן דאמר שלפי רבי אליעזר פסולה דרבנן. איפה ראינו את זה? דתניא. השוחט את הזבח על מנת לשתות מדמו, הרי דם לא שותים, דם זורקים על המזבח, אז הוא התכוון לאכול או לשתות דבר שלא דרך לשתות. שוחט את הזבח לשתות מדמו למחר, או להקטיר מבשרו, ובשר לא מקטירים למחר, או לאכול ממוריו למחר, ממוריו לא אוכלים, מקטירים. הנה הוא שינה מאכילת מזבח לאכילת אדם. בכל המקרים האלה כשר, זה שיטת רבנן. ורבי אליעזר פוסל, זה כמו המשנה שלנו. ואם שחט את הזבח על מנת להניח מדמו למחר, לא להקטיר לו שום דבר, כוונתו שזה יישאר עד מחר פה, מחשבת אינוח, מה הדין? רבי יהודה פוסל. אמר רבי אלעזר, אף בזו, גם במחשבת אינוח יש מחלוקת. רבי אליעזר פוסל וככים מכשירים. את הגמרא השנייה. רבי יהודה פוסל, איך הוא סובר? רבי יהודה אליבא דמן. אילי מעלימה אליבא דרבנן, אשתה ומתם דקה מחשב בלשון האכילה, מכשירי רבנן. אכל לו כל שכן. אם הוא חשב לאכול את ההימורים למחר, אחרי אומרים שזה כשר. אפילו שהוא התכוון ללשון האכילה, אפילו שהוא חשב ללשון האכילה. אז פה הוא לא חשב לא על האכילה, לא על הקטרה, רק להניח, כבר אומר שיהיה כשר לפי רבנן. אכל לו כל שכן, אלא בהכרח שרבי יהודה סובר, אלא הליבה רבי אליעזר. סובר כמו רבי אליעזר, שמחשבים מאכילה לאכילה. ובא רבי יהודה לומר, שגם מחשבת הנחה, רבי אליעזר גם כן פוסל. טוב, הלאה. ועל כך אמר רבי אלעזר, אף בזו רבי אליעזר פוסל וככים מכשירים. נו, רבי אלעזר היינו רבי יהודה. מה הוא בא לומר? שלפי רבי אליעזר זה פסול? נו, גם רבי יהודה אומר את זה, ורבי יהודה מדבר לפי רבי אליעזר. אז שניהם אומרים שדת רבי אליעזר שפסול, אז מה ההבדל ביניהם? תגמר לה בהכרח מה ההבדל ביניהם, האם יש כרת או לא, זה הבדל. ועליו כרתיקה ביניו. רבי יהודה סבר להניח פסולה בעלמא, פסול רק דרבנן. אבל בהנח, בדינים האחרים, כרת נמי מחייב. אבל במחשבת אינוח לא. ועתה רבי אלעזר למימר לא, ידי וידי פסול ואין בו כרת. ועל זה הוא חלק. בא רבי אלעזר ואומר, אף בזו רבי אליעזר פוסל וככים מכשירים, דהיינו, בין מחשבת הלכה, בין מחשבת אכילה, רבי אליעזר סובר שפסול ואין בו כרת. כי הכל הפסול הוא מדרבנן.
קופאים, מה אתה רואה מפה? שיש מחלוקת, לא במכשיר התינוח, אבל במקרה הראשון, שמכשירים מאכילה לאכילה, אם יש כרת או לא. אפשר באליעזר. זה מה שהגמרא חיפשה. הגמרא תכף תתחיל, אבל זה בדף הבא בעזרת השם. עד כאן ההקפה.